תפסיק להסתכל על השני, תפסיק לחשוב מה השני חושב, תפסיק לראות מה יש לשני, תפסיק לראות מה קורה אצל השני. תסתכל מה יש אצלך, תראה מה הקדוש ברוך הוא נתן לך, תראה מה הקדוש ברוך הוא זיכה אותך, תראה מה שיש לך, כל אחד בא לעולם הזה לתקן את העולם שלו, אחד בא לתקן את העולם שלו בתורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו כישורים להיות תלמיד חכם, אחד בא לתקן את העולם שלו בצדקה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו להיות עשיר בכדי לתת צדקה, אחד בא לתקן את העולם שלו באמונה, אז הקדוש ברוך הוא בורא אותו בלי כסף שיהיה חזק באמונה. אם יש לך כסף אתה לא נותן צדקה, אז אתה מועל בתפקיד שלך. אם יש לך תורה או מחשבה וראש ללמוד תורה ואתה לא לומד תורה, אתה מועל בתפקיד שלך. אם אין לך ואתה לא מאמין בשם, אתה מועל בתפקיד שלך. הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד כלים, כל אחד בא לעולם הזה לא לעשות מה שהוא מתחשק לו ומה שפתאום עולה בדעתו שהוא רואה את כולם עושים אז גם הוא רוצה לעשות. כל אחד צריך לדעת מה המסלול שלו בחיים, ואת המסלול שלו בחיים לעשות אותו, אם זה בתורה, בתורה, אם זה בצדקה, בצדקה, ואם זה באמונה, זה באמונה. ולפעמים התפקיד הוא הכל, גם צדקה, גם תורה וגם אמונה. ואדם צריך לדעת איך לעשות את זה. בשלמות גמורה. אם אדם לא עושה את זה בשלמות גדולה, אז כל החיים של האדם מתחילים להיות חיים מרים, חיים לא טובים.